אתה לא מבין, יש כזה קטע של הקסולים, הם אומרים חייני, כולם רוקדים כמו אטריות, אז אתה לא מבין, אתה בא ואומר אטריות, ואתה קולט שכולם צריכים לעשות כמו אטריות, כזה, זזים במרק, זזים במרק, ואתה צריך, וכולם שם אטריות, אחד בתוך הווסאבי של השני, ואני, או כן, מקפץ, מזיז, אטריה במרק, אני אטריה במרק. וזה דפוס, זה עול עולמי, יקום, כאילו מאדים יוניברסל, מפץ גדול, זה סונדה למוח חורבן בית שלי, אין אבולה, כאילו, הגבן וכל הגוף שחידי, אני ואין, אין, אין באמצע יער, יעני יער, יעני יער, עצים, עלים, גזעים, ענפים יעני כל החיות בעולם והוא קופץ כבר נהנת, וזה אוכל כמו ג'ירפה וזה הולך כמו פיל, וזה נראה כמו פיל ופתאום אתה אומר מה זה פאקינג פיל בלופים, ואני את הודעה בסבבה שלי כזה, באיזי שלי כזה, בכיף שלי כזה, בטוב שלי כזה, בהרמוניה שלי כזה. אין, אתה לא מבין, זה קטע שמה. לא, לא.